בוקר טוב בנות יקרות, אנחנו ממשיכים את מה שהתחלנו אתמול, ואני מזכיר לכם שאתמול דיברנו על זה שלאחז מלך יהודה, שאגב היה מלך רשע, כמו שאמרנו אתמול, בניגוד לשאר מלכי יהודה, לאחז יש דילמה, ומה הדילמה שלו? כמו שאתם רואות פה במסך, יש לו שתי אפשרויות, או להצטרף לברית של מלכי ארם וישראל נגד אשור, או האפשרות השנייה ללכת לאשורים ולהגיד להם תקשיבו, יש פה את מלכות ישראל ויש פה את מלכות ארם, הם רוצים להילחם בי, בואו תעזרו לי. אלו שתי האפשרויות שלו, ואמרנו גם שישעיהו הנביא אומר לו שיש לו עוד אפשרות, והאפשרות השלישית היא, וזה מה שהוא צריך לעשות, זה פשוט להתעלם גם ממלכי ישראל וארם וגם מאשור, ופשוט לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אנחנו תכף נראה שאחז בוחר באפשרות השנייה, כלומר לפנות לאשורים ולהיות להם לבן חסות. אז כמו שכתוב בפסוק, וישלח אחז מלאכים אל תגלת פילעשר מלך אשור לאמור עבדך ובנך אני עלה והושיעני מכף מלך ארם ומכף מלך ישראל עקומים עליי. הוא מבקש סיוע ממלך אשור שיעזור לו נגד ישראל וארם. מה עושה אחז בנוסף כדי לשחד אותו, כדי ללחוץ עליו? ויקח אחז את הכסף ואת הזהב הנמצא בית השם ובאוצרות בית המלך וישלח למלך אשור שוחד. הוא לוקח את כל האוצרות, את הזהב, את הכסף, את כל הדברים היקרים שנמצאים בבית המקדש ושולח למלך אשור שוחד. וישמע אליו מלך אשור ויעל מלך אשור אל דמשק ויתפסע ויגלה את קירה ואת רצין המית. כלומר השוחד עושה את הפעולה שלו, השוחד עוזר, ומלך אשור עולה על דמשק, הורג את המלך שלה ומגלה שם איזושהי עיר בדמשק. אז אם חשבנו שפה נגמר הסיפור, אז זהו שהוא רק מתחיל, כי כשאתה כורת ברית עם מלך גוי, עם המעצמה האשורית, אתה צריך לקחת בחשבון שיש פה גם השפעה רוחנית מהמעצמה האשורית לממלכה שלך, כמו שאנחנו רואים פה בפסוק, פסוק י' וילך המלך אחז לקראת תגלת פילעשר מלך אשור דמשק, כן, דמשק, וירא את המזבח אשר בדמשק, וישלח המלך אחז את אוריה הכהן את דמות המזבח ואת תבניתו לכל מעשהו. ויבן אוריה הכהן את המזבח ככל אשר עשה המלך אחז מדמשק, כן עשה אוריה הכהן עד בוא המלך אחז מדמשק. ויבוא המלך מדמשק וירא המלך את המזבח ויקרב המלך על המזבח ויעל עליו ויקטר את עולתו ואת מנחתו ויסך את נסקו ויזרוק את דם השלמים אשר לו על המזבח. אחז מלך יהודה עושה פה מעשה חמור. הוא לוקח את אוריה הכהן ואומר לו תלך לדמשק, תסתכל על המזבח של העבודה זרה שיש לאשור, ואני רוצה שתעתיק את זה אחד לאחד ותבנה את זה בתוך בית המקדש. כלומר אחז מכניס עבודה זרה של אשור, מכניס אותה לתוך בית המקדש, וזה אחד מההשפעות של הברית שהוא כורת עם מלך אשור. ובנוסף הוא בעצמו מקריב על המזבח הזה, המזבח של עבודה זרה שנבנה בבית המקדש, הוא בעצמו מקריב עליו, כמו שכתוב בפסוק י"ג, ויקטר את עולתו ואת מנחתו ויסך את נסקו. זאת אומרת, הוא רוצה להראות בעצם לכל העם, זה המזבח עליו מקטירים, וזה איזושהי עליית מדרגה ברשעות של אחז מלך. אנחנו ממשיכים בפסוק י"ד, ואת המזבח הנחושת אשר לפני השם ויקרב מאת פני הבית מבין המזבח ומבין בית השם ויתן אותו עליך המזבח צפונה. אני אסביר, מה שעושה אחז, הוא פשוט לוקח את המזבח האשורי והופך אותו להיות המזבח העיקרי בבית המקדש, ואת מזבח הנחושת, המזבח המקורי, הוא הופך להיות המזבח השולי בבית המקדש. כן, פסוק ט"ו, ויצווהו המלך אחז אל אוריה הכהן לאמור, על המזבח הגדול
הכתרת עולת הבוקר, ואת מנחת הערב, ואת עולת המלך, ואת מנחתו, ואת עולות כל העם הארץ ומנחתם ונזקיהם, וכל דם עולה וכל דם זבח עליו תזרוק, ומזבח הנחושת יהיה לי לבקר. זאת אומרת, את העבודה המרכזית של בית המקדש, אם זה עולת הבוקר ומנחת הערב ועולת המלך ועולת כל העם וכו' ומנחתם ונזקיהם, את כל העבודה הזאת עושים דווקא על המזבח האשורי, ואת המזבח הנחושת שמים בצד. ויעש אוריה הכהן ככל אשר ציווה המלך אחז, כן, אוריה אין לו ברירה אלא לקיים מה שהמלך רוצה, ויקצץ המלך אחז את המסגרות המכונות ויסר מעליהם את הכיור ואת הים, הוריד מעל הבקר הנחושת אשר תחתיה ויתן אותו על מרצפת דבנים, ואת מסך השבת אשר בנו בבית, ואת מבוא המלך החיצונה יסב בית השם מפני מלך אשור. בפסוקים שקראנו אנחנו רואים שאחז הולך ומקצץ את המסגרות ואת הכיור, בעצם הוא מוריד אותה מבית המקדש, לוקח כלומר כל מיני כלים בבית המקדש כדי לממן את השוחד שהוא נתן למלך אשור, ובנוסף הוא עושה שינויים בתוך המבנה של בית המקדש, הכל כנראה כתוצאה מכריתת הברית עם מלך אשור. פסוק י"ט, ויתר דברי אחז אשר עשה לא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה, וישכב אחז עם אבותיו ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך חזקיהו בנו תחתיו. אז אם אנחנו מסכמים מה היה לנו כאן בנוגע לכריתת הברית בין אחז לאשורים, אז ראינו שאחז שולח שליחים למלך אשור לבקש שיושיע אותו ויעזור ליהודה נגד מלך ארם בישראל. לאחר מכן יש כריתת ברית בין אחז לאשורים, והכריתת ברית הזאת היא גוררת אחריה גם שיעבוד רוחני. יש פה השפעה שלילית בין אשור לישראל, ולכן אחז פונה לאוריה הכהן ואומר לו, לך, קח את המזבח, תראה את המזבח שיש בדמשק לאשור, ותעשה אותו דבר בדיוק בבית המקדש, והמזבח הזה זה המזבח העיקרי שעליו מקריבים את הקורבנות, בעוד מזבח הנחושת הופך להיות תפל. וכמו שראינו שהוא מקצץ את בסיס הכיור כדי לממן את השוחד למלך אשור, והוא משנה את מקום הסככה שהייתה בחצר המקדש ואת הכניסה מבית המלך לבית המקדש. את כל זה הוא עושה כדי לרצות את מלך אשור. טוב, אנחנו סיימנו פרק ט"ז ואנחנו עוברים לפרק י"ז. כמו שאמרתי לכם, בפרקים האלה יש מבט על מלכות יהודה ואחרי זה מבט על מלכות ישראל. אז עכשיו דיברנו בפרק ט"ז על אחז מלך יהודה, ועכשיו בפרק י"ז התנ"ך עובר לדבר על מי שמלך במקביל במלכות ישראל. אז הנה בפסוק א', בשנת 12 לאחז מלך יהודה, מי היה במקביל אליו? מלך הושע בן אלה בשומרון על ישראל 9 שנים, והיה שרה בן השם כמו שאר מלכי ישראל. עליו עלה שלמנעשר מלך אשור, ויהי לו הושע עבד וישב לו מנחה. וימצא מלך אשור בהושע קשר, אשר שלח מלאכים אל סו מלך מצרים, ולא העלה מנחה למלך אשור כשנה בשנה, ויצרהו מלך אשור ויסרהו בית כלא. ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון ויצר עליה 3 שנים. בשנה התשיעית להושע לקד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלך ובחבור נהר גוזן וערי מדי. יש פה תחילה של טרגדיה במלכות ישראל, כאשר התנ"ך מדבר על שתי סיבות לגלות ישראל. זה נקרא סיבתיות כפולה, בטח למדתם על זה כבר. סיבתיות כפולה, המשמעות שלה שלכל דבר שקורה במציאות אפשר למצוא 2 סיבות. הסיבה שאנחנו רואים לעין, זה הסיבה הגשמית נקרא לזה, זה מה שהוביל לדבר הזה לקרות. אם אנחנו מדברים פה בעניין שלנו, מה גרם למלך אשור ללכת ולעלות על ישראל ולעשות עליה מצור? מה גרם? פשוט מאוד, כתוב בפסוק ד', וימצא מלך אשור בהושע קשר. אמרנו שקשר זה מרד. הושע בן אלה,
מורד במלך אשור, נמאס לו לשלם לו מיסים, נמאס לו לעבוד אותו, והוא הולך, הושע בן אלה הולך למלך מצרים, ומבקש ממנו עזרה, רוצה לשתף איתו פעולה נגד מלך אשור. כשמלך אשור שומע את זה, אז הוא מאוד מאוד כועס, ועולה על כל הארץ, ויעל מלך אשור. ויעל מלך אשור, איפה זה? כן, ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון, ויצר עליה 3 שנים. בשנת התשיעית להושע לקד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלך ובחבור נהר גוזן והרי מדי. כלומר, יש לגלות 10 השבטים שאנחנו קוראים עליה כאן 2 סיבות. סיבה אחת, זה הסיבה שאנחנו רואים לעין, זה הסיבה החומרית, הגשמית, הריאלית נקרא לה. למה קרתה הגלות? בגלל שהושע בן אלה מרד במלך אשור והוא כעס עליו. זה הסיבה שאנחנו נראה אותה לצורך העניין בעיתון. אבל בסיבתיות הכפולה יש עוד סיבה, והיא הסיבה הרוחנית, הסיבה האמיתית שהדבר הזה קורה, כתוב בהמשך. מה כתוב בהמשך? ויהי פסוק ז', כי חטאו בני ישראל להשם אלוהיהם, המעלה אותם מארץ מצרים, מתחת יד פרעה מלך מצרים, ויראו אלוהים אחרים, וילכו בחוקות הגויים, אשר הוריש השם מפני בני ישראל ומלכי ישראל אשר עשו, ויכפאו בני ישראל דברים אשר לא כן. אני לא אקרא את כל הפסוקים, אבל אתם יכולות לקרוא את כל זה עד פסוק כן? עד פסוק כ"ב. יש פה תיאור של כל הדברים הרעים והקשים שעם ישראל עשה במשך הרבה שנים, אם זה עבודה זרה, אם זה ללכת אחרי הגויים. כתוב פה שהקדוש ברוך הוא בפסוק י"ג, ויעד השם בישראל וביהודה וביד כל נביאיו כל חוזה לאמור, שובו מדרככם הרעים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא עמד מן הצד והסתכל איך העם שלו הולך ומדרדר. הוא שלח את הנביאים שלו בשביל להזהיר את העם, תתעוררו, תסורו מהדרכים שלכם הרעים, אבל שום דבר לא עזר, ולכן הוא נאלץ להקיא את עם ישראל, או יותר נכון את שבטי ישראל, 10 השבטים מהארץ. אמרנו שבעצם גלות 10 השבטים היא רלוונטית להיום, כי עד הרגע הזה ממש 10 השבטים הם אבודים, הם לא נמצאים פה. אומרים שרוב מי שחי היום בארץ ובכלל זה משבט יהודה. יש גם כהנים ולווים, אבל 10 שבטים פשוט עבדו מעל ישראל. כלומר, מה שמלך אשור עושה, הוא מגלה את 10 השבטים ממלכות ישראל, מגלה אותם לאשור. אנחנו יודעים, חז"ל אומרים שהשיטה שלו הייתה שיטה מאוד מאוד חכמה ואכזרית גם. הוא היה מבלבל בין האומות, כלומר היה לוקח את אומה אחת, מגלה אותה למקום אחר, ואומה אחרת היה מגלה לאומה שהוא הגלה. למה הוא עשה